חוט מבין השניים, מיד לאחר מכן דונלד סנפורד שלנו, דונלד בלר סנפורד ירוץ. מסלולים 5 ו-6 הם המסלולים המעניינים במקצה הזה. גבר דראוביץ', אוסטריה וסרביה. והם יוצאים לדרך שבעיקר מעודדים אותם חברי המשלחות. אחרת סלובקיה נמצאת לא רחוק מאיתנו. כן. רציתי לומר בעמדת השידור, אבל זו לא ממש עמדה, רפי. לא להתרגל. לא, לא, אל תתרגל, כן. אמרנו, מסלולים 5 ו-6, גם הפלידסון מאיסלנד, שרץ במסלול מספר 7, והם מגיעים הנה עם הפריצה המהירה הזו קדימה של דניס דנאץ, הסלובקי, הסלובקים על הרגליים מעודדים אותו, תראו איזה פער נהדר, הסלובקי פתח. התחיל מהר מאוד ה-200 מטרים וממשיך. והוא מנצח, דניס דנאץ. עוצר כאן את השעון ראשון במקום השני, מריו. ולצדו כאמור האוסטרי מריו גפהרט שמסיים במקום.